אנחנו ב-ICL עושים כמיטב יכולתנו להבטיח שכל הגידולים יפיקו את המרב מהדשנים שלנו. אבל בשטח, תופעות כמו שטיפה, נידוף, נטילת חנקן, דנטריפיקציה, זרימת נגר וקיבוע בקרקע, פירושן הפסד של נוטריאנטים המיועדים לגידולים אל תוך הסביבה. למרבה המזל, ישנם 3 סוגים של דשנים בעלי יעילות משופרת שיכולים להפחית את הפסדי הנוטריאנטים. דשנים בשחרור איטי, דשני חנקן מיוצב ודשנים בשחרור מבוקר. בואו נבחן כל אחד מהסוגים האלה. דשנים בשחרור איטי מבטיחים זמינות נוטריאנטים לתקופה מתמשכת של עד 6 שבועות. זמינות נוטריאנטים כזו תלויה בגורמים רבים, כולל טמפרטורת הקרקע, הלחות, חומציות הקרקע והפעילות המיקרוביאלית. טכנולוגיית שחרור איטי זו יכולה למנוע אובדן של נוטריאנטים ומשמשת בהצלחה לצורכי עשביות ומדשאות, גינות נוי ואדריכלות נוף ברמה המקצועית. אבל כשמדובר בגידולים בעלי מחזורי גדילה ארוכים יותר או דרישות נוטריאנטים ספציפיות, יעילותם של הדשנים בשחרור איטי שנויה במחלוקת. דשני חנקן מיוצב מיועדים למנוע הפסדי חנקן הנגרמים על ידי נידוף ושטיפה. השם עצמו כבר מבטא את מה שהם עושים, שומרים על החנקן בצורתו הכימית המקורית למשך זמן רב יותר. טכנולוגיית החנקן המיוצב יכולה להפחית הפסדי חנקן, אבל יעילותם מושפעת מסוג הקרקע ומרמת החומציות והטמפרטורה שלה. טמפרטורות גבוהות ורמת חומציות גבוהה או נמוכה של הקרקע יכולות להפחית את יעילותם של דשנים אלה. ספיגה וספיחה בחלקיקי חומר וחומרים אורגניים או קיבוע על ידי מיקרואורגניזמים שאינם יעדים יכולים גם הם להפחית את היעילות. יתרה מזו, ערבוב של חנקן מיוצב עם דשני זרחן עלול לגרור לתגובות כימיות המפחיתות את יציבותם של דשני חנקן אלה. הדשנים בשחרור מבוקר מיועדים להציע שחרור ממוקד של נוטריאנטים בעלי מגוון רחב של אורחי חיים, מחודש אחד ועד 1.5 שנה. אלה הם הדשנים הגמישים ביותר לצורכי הזנת גידולים קרקעיים בתנאי אקלים שונים. הדשנים המצופים בשחרור מבוקר של ICL מורכבים מליבת נוטריאנטים שמוגנת בשתי שכבות של ציפויים מתכלים ביולוגית. הנוטריאנטים שבפנים מומסים על ידי לחות הקרקע ומשתחררים לאזור השורשים. תהליך זה מוכוון על ידי טמפרטורת הקרקע בלבד ואינו תלוי בסוג הקרקע, ברמת החומציות או בגורמים אחרים. בהשוואה לאורי הרגילה, הדשנים בשחרור מבוקר מפחיתים את כל הסוגים של הפסדי חנקן ומשפרים את יעילות השימוש של הגידולים בנוטריאנטים. הדשנים בשחרור מבוקר מפחיתים את הפסדי החנקן כתוצאה משטיפה ונידוף ברמה של עד 60% ואת ההפסדים כתוצאה מטילת חנקן ביותר מ10%. עלייה של 80% ביעילות השימוש בנוטריאנטים פירושה שניתן להפחית את שיעורי היישום ברמה של עד 30%. כמו כן, החקלאים יכולים לצמצם את מספר היישומים תוך חיסכון בעבודה ובמשאבים. יתרונות אלה שהוכחו במחקר בלתי תלוי מראים בבירור מדוע דשנים בשחרור מבוקר הם הסטנדרט המנצח בין הדשנים בעלי היעילות המשופרת כשהם משמשים כלי מעולה וחיוני עבור החקלאות המודרנית. דשנים בשחרור מבוקר, ביצועים מוכחים ומעולים למען עתיד בר קיימא.